ערב טוב, גדעון, התגעגענו. האמת שגם אני התגעגעתי. מה שלומכם בימים אלה? ברוך השם, ברוך השם, חיים. טוב, שלושה שבועות כבר מאז שהוצאתם את טודו בום לאוויר העולם, יש לכם מושג על כמה צפיות הוא כבר עומד היום? וואו, כמה? 15, 16. 15 מיליון. מה, אתם לא בודקים, לא עוקבים? לא. טוב, אז נכון להיום, 16 מיליון צפיות, שזה מדהים. ברוך השם. תודה, בזכותכם. בזכותכם. אתם, היה לכם מושג שזה הולך להיות הלהיט הגדול של הקיץ הזה, שגם חששתם ככה שאולי זה לא יתפוס הפעם? וואו, אני אגיד לך את האמת, אנחנו אף פעם לא מסתכלים על מוזיקה בצורה הזאת, אנחנו לא שואלים מה יתפוס, מה לא יתפוס. פשוט, לנו זה ממש היה בא להוציא, לא חשבנו אם זה מתאים לקיץ או לא. ברוך השם, בזכות אנשים היפים זה עבד. גם ברבי יצא בחורף. וטודו בום, שהיום כבר אתה יודע, זה סלנג ככה שכולנו מגלגלים על הלשון, מאיפה בא הרעיון לצמד המילים הזה? טודו בום. טודו בום. טודו בום. האמת שזה... אתה יודע, כמו כל שיר שלנו, מתחיל איפשהו באיזה צחוקים כאלה שאנחנו עושים בין לבין. האמת שזה פשוט זרם. באולפן זה פשוט היה. פשוט קורה פתאום. מישהו אומר את זה באולפן וזה קורה. פשוט היה. סטטיק, היו מי שאמרו שאולי זו ההוכחה שאתה הגעת מדרום אמריקה. אני לאו דווקא מגיע מדרום אמריקה, אני לא פתחתי תיק אימוץ. אבל אומרים שאני נראה, אני נראה גדעון? יש לי את הלוק? האמת שכן. מכאן זה נראה שכן. בסוף אני אגלה שאני מנפל. טוב, אבל עם כל הכבוד ליוטיוב ולכל הצפיות, הרבה מאוד מעריצים שואלים את עצמם מתי כבר יצא האלבום של סטטיק ובנט. או, זו שאלת השאלות. וואו. מה? אני בכבוד. אנחנו בדרך, אנחנו עכשיו בתקופה שאנחנו יוצרים הרבה מאוד מוזיקה, מתחילים למלא את האלבום, ובודקים איך לעשות את זה נכון ובזמן הנכון. אבל עובדים על זה. אני גם חושב, אני אגיד לך את האמת, אני חושב שזה עולם מאוד ויראלי היום, ואני לא חושב שגם יש הכרח באלבום. כן? כלומר, אפשר גם בלי. זו דעתי. היום בכלל באמת צריך אלבום? בעידן היוטיוב והצפיות? אני חושב שצריך. אני חושב שזה משהו בשביל עצמנו, האלבום. אני זה בשביל ההורים. עד שאבא שלי ילמד להשתמש ביוטיוב, עד יש להביא לו דיסק, לסגור את זה שם. אני חושב שהדור היום הרבה, זה דרך הריאליות. אבל מה בכל זאת המשמעות של כל הצפיות האלה, מיליוני צפיות ביוטיוב, זה רק ליטוף לאגו, שזה גם כן משהו שאפשר לתרגם אותו לכסף? לא, זה לא רציני. זה לא רציני בכסף, והצפיות האלה נועדו בשביל לתת אינדיקציה לאומן. אפילו מה שאתה אומר על הסמל סטטוס שזה נותן, זה לא רציני, זה מה שאנחנו משתמשים בו ככלי, לדעת באמת לכמה אנחנו מגיעים. אוקיי, אז אפשר לשאול אם אתם כבר עובדים על הדבר הבא, על השיר הבא? עובדים על השיר הבא, יש לנו אפילו כמה אופציות. וואלה, אז אולי... עובדים מה לעשות עדיין. תנו לנו איזה רמז, טעימה, משהו. אי אפשר ככה לתת לך, אנחנו נותנים את כל החבילה במכה, עם הקליפים, הכל, אי אפשר רמזים. אוקיי. צריך לחכות. אז נקווה שלא יותר מדי לחכות. נקווה שלא. אוקיי, חברים, סטטיק ובנאל, תודה רבה לכם. תודה רבה, גדעון, אוהבים אותך.